זה בעצם יעקב? אומר רש"י, על ידי שבשביל שרעות בנות כנען, בני יצחק אביו, הלך עשיו אל ישמעאל, הפסיק העניין לפרשתו של יעקב, וירא עשיו כי ברך יעקב זה, ובמילא גם עשיו הולך לעשות ככה, לקחת את מחלת וכו'. אחר כך, רש"י אומר, מה זה ויצא יעקב? אומר רש"י הקדוש. וואי, אני ממש, העיניים שלי פה. ולמה הזכיר יציאתו? לא צריך לציין. תספר שהוא הגיע, אני יודע, ממש תספר שהוא יצא. אלא מגיד שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם. שבזמן שהצדיק בעיר הוא הודה, הוא ההוד של העיר. הוא זיווה, הוא הדרה. הוא הזיו והאדר של העיר. אבל ברגע שיצא משם הצדיק מהעיר, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. שמעתם? כל ההוד והאדר והזיו של העיר הלך. שמעתם מה שזה? יש אנשים הסבורים שההוד והאדר של העיר זה כיכר עם באר באמצע ונשפחים מים ופרחים ומדשאות וגנים ויושבת בגנים וזה יופי, זה ההוד והאדר של העיר. מה התורה מגלה לנו? חבר'ה, אתם בולבלים. הודה, זיווה והאדרה של העיר זה הצדיקים, זה תלמידי החכמים, זה אלה שמאירים את העיר בקדושה ובטהרה. לא הדברים החיצוניים, עזוב. כל הקישוטים זה יפה, זה חשוב, אבל זה לא האות והאדר של העיר. זה קישוטים, יפה מאוד. תארו לעצמכם רבותיי סוכה פסולה מלאה קישוטים. איזה סוכה יפה, אבל זה לא סוכה. זה מקום, מקושט יפה, וזה לא סוכה. מאידך, סוכה כשרה, אבל לא מקושטת. נכון, חסר בהדר של הסוכה, בנוי, אבל זה סוכה כשרה. יכול להיות רבותיי עיר, שהיא תהיה יפה, אבל אין לזה גדר של העיר. מה הוא אומר הרב הזה? בבל תמוע? מה, זה לא יקרה העיר אם אין שם תלמידי חכמים? אם אני הייתי אומר את זה, אפשר לזרוק עליי עגבניות. אבל אני לא יודע להגיד דברים כאלה, זה גמרא מסכת מגילה. הגמרא אומרת, כל עיר שאין שם 10 בטלנים, לא נקראת עיר ואסור לשבת בה. 10 בטלנים? זה מה שצריך בטלנים בעולם שלנו? אתם יודעים מה זה גמרא אומרת? מה זה בטלנים? שבטלים מכל ענייני העולם הזה, ממסחר ומעבודה, ויושבים ועוסקים בתורה. שמעתם מה נקרא עיר? לא היום, עיר שמונה מספר כזה של תושבים נקראת עיר, ואם לא אתם מועצה. לא, לא. עיר זה המקום שלומדים בו תורה. יעקב אבינו הוא סמל התורה. יעקב אשתן יושב אוהלים, כל מהותו היא תורה. אם הבעל התורה של העיר הלך, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. רבותיי, כל עוד מרן הרב עובדיה היה חי, הוא היה הזיווה, הודה והדרה של העולם. כשהוא הלך, תדעו לכם שפנה הודה, זיווה והדרה של כל העולם כולו. אנשים לא מבינים מה זה צדיק שהלך. אוי, לצערנו, כמה צדיקים איבדנו. כמה גדולי עולם, כמה תלמידי חכמים שהעניקו חמה בקומתם. אין לנו מושג מה זה האבדה הזאת, מה זה הגודל הזה, מה החשיבות שלהם, מה זה אנשי אמונה עבדו באים בכוח מעשיהם, הם בולמים את כל הצרות.